שלום וברוכים הבאים לערוץ שלי ביוטיוב. אני אבי, חובש רפואת חירום בדרכים, מלווה טיולים ומסעות שטח. אם אני רוצה לעשות סרטון על תכולת תיק החובש שלי, אני אגיד לכם למה אני עושה את הסרטון הזה. לפני כמה זמן מישהו הרים את התיק שלי ושאל אותי, מה אתה מכניס בפנים? אמרתי לו, תראה סרטונים, אני אגיד לך. אז אני עושה את הסרטון הזה רק בשביל אותו אחד שאמר מה יש בפנים. ברמת העיקרון, כל ציוד החובש נמצא פה. יש מעבר לציוד הדרוש, אני תמיד אוהב להוסיף ושלא יחסר לי. לא יודע מתי אני אצטרך ומה. יש לי פה מקלות הליכה, איזשהו פנס עיבוב, לתת איזשהו פה איזה פנס מצוקה, מאוד אוהב אותו. אני מעדיף שישאר אצלי בתוך התיק ולא אשתמש איתו לעולם. איזשהו מי שמכיר את נר ההישרדות, נהדר, מלא פלסטרים, חובה, איזשהו מצפן. אני גם חושב חובה לכל מטייל, לכל חובש שיוצא לטייל, שיהיה לו את הדבר הזה. יש לי פה קופסת גפורים, שהגפורים אטומים למים עם שעווה, עוד איזשהו ויקטורינוקס, יש לי פה מזלג, יש לי פה עוד איזשהו כלי לאוכל וכן הלאה, כוס של טטונקה, אני חושב, כן, זה של טטונקה. תמיד בתוך התיק עוד איזשהו סכין של פיסקאסט. עכשיו יש לנו עוד בוא נעשה חבל 25 מטר של חבל פאוור קורד, חשוב מאוד. חתיכת פנימית תמיד לשפצורים, לכל מיני כל מה שאתה לא צריך בשטח, זה יכול לעזור לך, אפילו להדליק אש, דבר מעולה. לפני שאנחנו נעבור הלאה, אני רוצה לדבר על זה הכי חשוב לכל חובש, לכל אדם שיוצא לטייל בשטח, שיקח איתו עוד טלפון ספר. נגמרת הסוללה, לדוגמה עכשיו ייגמר לי הסוללה מהטלפון בו אני מצלם, יש לי טלפון ספר שאני יכול לגבות את הטלפון שאני מצלם ממנו. גם ללא סים בטלפון הזה אני לוחץ 100, אני יכול להגיע למשטרה ולהזיק עזרה או כל דבר אחר. מד לחץ דם, אוקיי. יש לי פה תרופות לכל מיני בכיינים למיניהם, חבר'ה שכואב לי הראש, אוי אוי אוי, אז אקמולים ואדווילים תמיד יש לי. זה לא שייך, אני לא יודע, קיבלתי את זה ממישהו, אמר לי, תשמע, אין לי מה לעשות עם זה, קח אותו. אז שמתי בתיק. אני לא אוהב להשתמש עם תרופות, לא אוהב לתת תרופות. פנס של חברת סיגנט, פנס חמוד, אחלה. עוד פנס של GP, גם כן פנס מגניב. אלה כל מה שאני מראה לכם עכשיו לא קשור לרפואה, לא קשור לחובש, פשוט זה כשאני אצטרך לחלץ מישהו, פרט למכשיר לחץ דם ולמכשיר סוכר, אוקיי? זה המכשיר לחץ דם והמכשיר סוכר שייכים אכן לעניין הרפואה. מה שפנסים וכל זה, זה פשוט ספרים שאני לוקח איתי על מנת שאני אצטרך לאכול, או שאני אצטרך לחלץ, או שאני אצטרך כל מה שאני צריך יש לי מעבר לטיפול.
אז על זה אלה דיברנו, נשים אותם בצד ונעבור הלאה. פה יש לי מפדי גזה, תחבושות לחבישה, וולטרן, אלכוהול ודברי חיטוי סובי אור וג'ל וכל מיני כאלה לטיפול מעל ומעבר של דברים. זה must, חייב שיהיה יותר מאשר שלא יהיה. הדברים האלה ביום יום, תמיד יש את הילד החמוד שיחתך, תמיד יהיה את המורה שלא תרגיש טוב ויש לה איזשהו יבלת בהליכה. אז עם הדברים האלה, זה החיטוי והמשחות, זה עובד עליהם יופי. כאן יש לי שמחות מילות, יש לי תחבושות אישיות, יש פה משולשי קיבוע, כל הדברים האלה, וגם הנה תחבושת, ועוד יש פה מלא תחבושות גם כן. אני מסתכל דרך הטלפון איפה הם. אז יש פה עוד תחבושות יש פה חסם מורקים, ציוד לא חסר פה לא יודע, אפילו גם אם יהיה אסון, לא יודע איזה אסון, אז יש פה אחלה ציוד להרבה אנשים לטפל בהם. שקיות קירור וג'לים לגוויות ושקיות חימום ופלסטרים גדולים. אני לא יודע אם ראיתם, כי הזזתי רגע את היד שלי. אז יש לי פה את זה לגוויות, שקיות חימום ועוד שקיות קירור, ופה יש לי פה שקיות הקאה. פה הנה עוד תחבושות גדולות, יש לי פה אינפוזיות. פה יש לי המבו, מאוד מקווה שלא אשתמש איתו, לא צריך אותו. הוא חייב להיות, אבל אני מקווה שאני ממש לא אשתמש איתו. צווארון לקיבוע, חייב שיהיה. כפפות להגנה, גם אני מוגן, גם המטופל שלי מוגן, חייב שיהיה לי תחבושות, כפפות. אני לא מטפל באף אחד ללא כפפות. סקשן, אוקיי, יש פה רשום את הסקשן, לא אפתח אותו שישאר ככה. אני מאוד מקווה גם לא להשתמש איתו, לאף אחד אין צורך. אני עוד לא יצא לי לטפל באף מטייל שהצטרכתי להפעיל אמבו או סקשן, ברוך השם. והדברים האחרונים, יש לי פה ערכה עם סכינים מנתחים, סטרילים, עם פינצטות להוצאת קוצים. יש פה סכין, סקלפל, אוקיי? סכין מנתחים, שהוא כבר מורכב עם איזשהו להב. יש פה מספריים לציפורניים, דבר שאני תמיד נותן לאנשים. יש לי איזה ציפורן, תעזור לי איתה. גם זה קורה בטיולים. פנס ראש, כשהתחלתי את הסרטון בדקתי את הדברים וגילי, הנה זה עובד, אתם רואים? יש בו כמה מצבים. פנס ראש, אני מאוד אוהב את הפנס הזה, מאוד מאוד שימושי. במיוחד שאני בלילה בשטח מטפל בפצעים של ילדים, או לא יודע מה. שקית הזו עולה משהו כמו 20 שקל. שקית אטומה למים. כשאני נמצא במקום רטוב, אני שם את כל הציוד האלקטרוני שלי פה,
ואז אני יודע שאני מוגן ממים. כאן יש לי סד קיבוע ליד, לרגל, לא יודע למה. אם מישהו נפצע, שמים את זה על היד על מנת שלא יזיז את היד. והדברים האחרונים חביבים, יש לי פה את הסכין מורה בושקראפט, אחד הסכינים הכי מגניבות שאני מת עליה. אני בדרך כלל שם אותה עליי כשאני יוצא לטייל, אז כולם שואלים אותי, מה? למה יש עליך סכין? אז אני אומר להם, יש לכם מזל, אני שם את זאת, כי אם הם יראו את זאת, הם באמת יחשבו שאני רמבו. חבר'ה, המרק אחד של קייבר, ה-best of the best של הסכינים. רגע, אני עושה את הכל ביד אחד, אז קשה לי. רגע. יש לה נדן מגניב, והסכין עצמה, אני מאוד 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 אוהב את הסכין הזאת. זאת סכין מהממת. אני חושב זאת הסכין שחלמתי מגיל קטן שיהיה לי סכין ברמה הזאת. כשהייתי קטן היה לי סכין, אם אתם זוכרים, עם החור פה בפנים, החלולה שיעני רמבו, אבל זאת סכין סופר רמבו. אוקיי, והדבר החשוב ביותר מכל התיק, מכל התכולה של התיק, זה הדברים הללו. אוקיי, אני תכף אסביר לכם למה אלה חשובים. לא שאני צריך את זה, כי אני לא משתמש עם זה אף פעם. יש לי פה תעודה שמראה שאני כשיר ועברתי הכשרה של מאבטח. אני לא יוצא אף פעם כמאבטח, אלא אני יוצא תמיד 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 כחובש. אבל כל חצי שנה אני הולך, עושה קורס, כדי שאני אהיה מאושר שיש לי תעודה כזאת. תעודת חובש, תמיד, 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 שימו לב, תעודת חובש של מגן דוד אדום, שעברתי קורס במגן דוד אדום, אחד הדברים החשובים ביותר. תעודת עוסק פטור, אוקיי, שאני, איך קוראים לזה, יש לי עסק ואני רשאי לעבוד. ומשטרת ישראל, אוקיי, שאני לא עבריין מין, והצהרת בריאות, אם יתפסו אותי בבדיקה, יראו שאני כשיר, שיראו שאני לא עבריין מין, שיראו שאני חובש, אוקיי? וגם אם רוצים, אני גם מאבטח. וכל זה, כל התכולה הזאת נכנסת לתיק החמוד הזה שנמצא פה, שעליו אני אעשה סרטון לגמרי אחר, בהזדמנות אחרת. התיק הזה נקרא דאבל די של חברת שורש, עליו אנחנו נדבר. יש לו שקית שתייה עם צינורית, אחד הדברים שאני מאוד אוהב. התיק עצמו הוא the best of the best מבחינתי, ואלה הציודים שנכנסים פנימה. חבר'ה, אני מאוד שמחתי לעשות את הסרטון הזה. להגיד לכם את האמת, מנסה לעשות סרטונים כמה שאפשר, אבל יש לי איזושהי מגבלה לעשות את הסרטונים. זמן, עבודות לילה, טיולים. כשאני מוצא איזושהי הזדמנות, ולו הקטנה ביותר, אני עף על זה. אז שיהיה לכם המשך טיולים מעניינים, שיהיה לכם כיף, שתהנו עם משהו מפה. אתם רוצים לשאול איזושהי שאלה, אתם רוצים לשאול איזושהי שאלה,
להבין למה יש לי את הדברים האלה, למה כל שאלה שאתם רוצים תכתבו לי, אני מאוד אשמח לענות לכם. ומי ששואל איך משיגים תיק כזה בחברת שורש, אז יאללה חבר'ה, ביי, להתראות, תהנו ותטיילו הרבה.